Hello, hello, hello. This is Mike KMT, and today I do going to speak both Hebrew, גם בעברית, and English, because I have both people from Israel want to know, and some, of course, people from not in Israel. So I'm going to speak a little bit in Hebrew and then come back to you, but you still can enjoy my review, especially that Angry Birds space over here and unique this one, and the two gold I have. All right, Hebrew now. So, זה לכמה אנשים ששאלו אותי קצת שאלות. בואו נעשה הפרדה מהישנים. This is the old ones. No old, but not the space one. We put this in the side. זה בצד, זה בצד. אוקיי. אלה חלל. This is the space ones, Angry Birds. And this is a unique, very, very hard to get. Very, very hard to get. Yeah, I have one I missed. I don't have one of them. Yeah, רגע, focus, focus. Not focus, שנייה. Yeah. כמו שאמרתי, אני אוהב את הטלפון הזה, אפשר לעשות פה המון דברים שאין אפילו באייפון. גלקסי 3, אני החלפתי את זה. והמצלמה פה, אני פשוט נהנית ממנה. אוקיי, אז זה בעצם החלל, זה מה שנשאר לי, לקראת סוף הקיץ כבר היה קשה להשיג, וממש בקושי השגתי את אלה. אפילו אחד מהם החלפתי עם איזה ילד, על מלא גוגוזים שהיו לי. רק שיהיה לי אחד, אפילו לא מהארתי. אוי, אז זהו בעצם מה שנשאר, יש לי את הזהב. אלה חלקם אני מוכרת דברים באיביי, כבר אמרתי, אפשר למצוא את השם שלי למטה, לחפש אותי ולראות דברים שאני מוכרת. זה בעיקר הולך לדברים בחול, וזה גם קונים את זה בדולרים. אם מישהו מאוד מאוד רוצה בארץ, הוא צריך ליצור איתי קשר, כי אני באמת מוכרת את זה באיביי, ולא יודעת כמה זה משתלם לישראלי לקנות, אבל אם אתם רוצים, אז באמת ייצרו איתי קשר לפני שזה הולך לחול. זהו, עכשיו ככה, Angry Birds 1 מכרתי את הזהב, אפשר למצוא אותם פה, the gold one I sold almost $16, מכרתי אחד כמעט ב-$16, משהו כזה, היה 15-16, לא זוכרת, yeah, את האמת הוא נחטף, וזהו, כל מיני מושים ובלי כל קשר דברים שיש לי פה. יש לי פה את האוסף גוגוסים שמסתבר, רק לא מזמן הבנתי שהם נחשבים מאוד יקרים, ועוד כל מיני מגניבים כאלה למיניהם. זה ככה על הדרך. תמיד מצאתי את אלה באלת, וזה מיפן. זה גם יפן גסיבי לי, אלה מושים. ודני, אתם לא יודעים מה זה דני, אבל זה הדבר, ומאוד קשה להשיג את זה. זה במקרה היה למישהו בארץ וזה עלה און. יפ, אוקיי, עכשיו אני אוספת זיבלונים, כי זה מה שיש. אני חייבת לאסוף, זה האהבה שלי, זה הפאשן, זה מחלה. לא תמיד יש כסף לקשקושים האלה, אבל מדי פעם, קצת פה, קצת שם, וזה מתאגר. פה, ככה נסחפתי מהריוויו שהתכוונתי לעשות, אבל פה זה הרבה יד שנייה. כל מה שאתם רואים מצאתי באולי 5 שקלים ב-10 שקל. דברים שעולים 70-80 בחנות. Yeah, זה איזו ג'ק ספארו. גולגולות כאלה ומגניבים. ואלה, כן, זיבלונים שאני מוכרת, כי יש לי כפולות. זהו, ככה לכיף, זה לא קשור. אתם רואים, אני המון נוספת, כבר הראיתי את זה כמה פעמים. אבל זה קצת בעברית, בשביל החבר'ה הישראלים. All right. זהו, אני מקווה שנהניתי מהריוויו הקצר שלי. אני אשמח אם תרשמו לי גם דברים נחמדים וחיוביים, תמיד טוב, כיף לשמוע. ביי. Alright, just a small thing in Hebrew because they have many questions and I just did a small review about other stuff too. Yeah, alright, so this is the space, Angry Birds. Yeah, nothing else to say, I think they're cool. I wonder what's going to be this year. Every summer they put a new dolls, a blind box in the lollipop ice cream thing, and I wonder what's going to be this year.
really, really wonder. Yeah, I hope they have because it's fun. All right, so bye everybody.